נבחרי ענן, שיצר את מרכז הקראות בירושלים, זה היה כאמור במאה השמינית, והוא בנה את בית הכנסת הראשון בירושלים. גם בתקופתו וגם אחריו, היו עוד הרבה חכמי הקראים בולטים. וביניהם ניתן להזכיר את החכמים כמו בנימין נהואנדי, מיר נהואנד, כמו כן גם את יעקב אל קירקיסני, את יוסוף אל בסיר או יוסף הרואה. חכמי הקראים הבולטים האלה, ובמיוחד אל קירקיסני, קראו לקראים של כל העולם לחזור לירושלים. ובירושלים להתאבל על בית המקדש ועל ידי כך לזרז את ביאת המשיח. וכך על ידי תפילה בבכי לבקש מאלוהים להחזיר את בית המקדש. תנועה זו נקראה אבלי ציון. וכל התנועה הזו שהוקמה על ידי רבנו ענן, והתנועה הזו צברה מספר רב של תומכים לאורך זמן קצר. לפיכך, במאות העשירית ועד למאה ה-11 בירושלים היה מרכז קהילה קראית גדול מאוד. מרכז הקראות הזה היה מרכז רוחני גדול מאוד, אפילו הקהילה הקראית יותר גדולה מהקהילה הרבנית באותה תקופה, והקהילה הזאת יצרה ספרות ענפה מאוד בתקופה הזאת, ולכן התקופה הזאת נקראה תור הזהב של הקראות. בעידן הזה נכתבו רוב ספריהם העיקריים של הוגים קראים בתחומי פילוסופיה, דקדוק, פירושי תנ"ך. בירושלים היו הרבה בתי מדרש וכוללים קראים, ולימדו החוק הקראי ופרשנות הקראים. היו הרבה מאוד דקדקנים וחכמים גדולים שחיו באותה תקופה. זו הסיבה לכך שהתקופה הזאת נקראה דור הזהב של הקראות. ייתכן שהיא מכונה בשם הזה, גם מכיוון שבאותה תקופה הקראים היו רבים כל כך, עד שהיו מהווים סכנה ממשית ליהדות הרבנית, וכך שהם היו הרוב. כלומר, כבר אז הקראים היו רוב בעם ישראל. זה בגלל שהם גרמו לרפורמה לחזור למצוות התורה, כאשר הרבנים עצמם הפכו את חייו של עם ישראל לנטל כבד. הרי כל המסים של היהדות הרבנית, כל מערכת נשיאות ומרכז רבני בפום פדיטה, ממש הכבידו על חיי יום-יום של היהודים הרגילים בגולה. הומצאו המון חוקים חדשים. אם אנחנו רואים בתנ"ך, יש תרי"ג מצוות. תרי"ג מצוות זה 613 מצוות. הרי התלמוד המציא אלפי מצוות שלא היו קיימות בתורה שבכתב. וחוץ מזה, הוא העמיס על עם ישראל מסים. לכן רוב האנשים נמשכו ליהדות הקראית. זו גם הסיבה שעידן זה נקרא תור הזהב של הקראים. אחד הרבנים הראשונים, מי שהתחיל את המלחמה עם הקראים, היה סעדיה גאון. הוא פתח במלחמה עם הקראים, מלחמה באופן של פולמוס דתי. והתקפותיו הגיבו חכמי הקראים כמו סלמון בן ירוחם ורבים אחרים. באותו רגע התחילה המחלוקת המתמידה, מלחמה בין הקראים והרבנים. אבל המלחמה הזאת איננה במובן של מלחמה שהיו הורגים את זה את זה. זו הייתה מלחמה רוחנית, מלחמה דתית, מלחמה תיאולוגית. המלחמה הזאת נמשכה גם בכל התקופות האחרות. לפעמים עניין המלחמה היה בדעיכה מסוימת, לפעמים היא התגברה שוב. כלומר, היו תקופות שונות. מדוע הסתיים תור הזהב של הקראות? הסיבה לכך הייתה שבשנת 1099 היה מסע של צלבנים על ירושלים.
במסע הצלף הזה הצלבנים כבשו את ירושלים, קראים רבים ברחו או נשבו. יש כאלה שברחו למצרים, יש כאלה שברחו לקונסטנטינופול. מרכז שהיה בירושלים הפסיק את קיומו. אמנם בהמשך, לאחר כמה מאות שנים, המרכז הזה התאושש ושוחזר, אבל מאז עברו כבר כמה מאות שנים. אחרי זה מרכז הקראות עבר לקונסטנטינופול. באותה תקופה בקונסטנטינופול היו חכמים גדולים כמו יהודה הדסי, שכתב ספר גדול מאוד במאה ה-12 בשם אשכול הכופר. הוא פורסם כאן ביפטוריה בשנות ה-30 של המאה ה-19. על ידי חכמנו אברהם פרקוביץ' ודוד קוקיזוף. מאחוריו היו מספר הוגים קראים כמו אהרון בן יוסף. אהרון הראשון היה יליד קרים. הוא נולד בסולחת בחצי האי קרים הישן. ומשם הגיע לקונסטנטינופול. הוא כתב ספר בשם המבחר, שהינו פרשנות לחמישה חומשי תורה. הוא גם כתב פירושים לספרי נח אחרים, רק חלק קטן מהם שרד. להתפרסם בתוך הספר מבחר ישרים, גם הוא יצא לאור על ידי אברהם פרקוביץ'. אחרי החכם אהרון הראשון היה חי חכם אחר, חכם אהרון השני, אהרון ניקומודיו. אהרון ניקומודיו חי במאה ה-13. הוא כתב שלושה ספרים גדולים, אחד מהם נקרא עץ החיים, הוא ספר פילוסופי, והספר השני נקרא גן עדן, שהינו אוסף של חוקי הקראות. יש לו גם ספר פרשנות לחמשה חומשי תורה שנקרא כתר תורה. כל הספרים האלה כאמור מבוססים על כתבי הקודש, אנלוגיה, היקש ועל המסורת. ספרים אלה תיארו גם את כל ההבדלים הקיימים בין הקראים לרבנים, את כל ההבדלים בפרשנות שקיימת בינינו. החכם הגדול השלישי שחי בקונסטנטינופול היה החכם אליהו בשלישי. אליהו בשיאצ'י כתב ספר שנקרא אדרת אליהו. זהו גם אוסף חוקים שמבוסס על ספר גן עדן שאנחנו אמרנו אותו לפני כן, שנכתב על ידי רבנו אהרון השני. אבל ספר אדרת אליהו זה לא עותק של גן עדן, יש הרבה חידושים במובן ששייכים לחכם בשיאצ'י. אחרי התקופה הקונסטנטינופולית, מרכז הקראות עבר לליטא. עוד בתקופת אליהו בשיאצ'י מליטא וממערב אוקראינה, התחילו לשלוח תלמידי חכמים שלמדו אצל החכם אליהו בשיאצ'י בקושטא. והתלמידים הללו יצרו בסופו של דבר מרכז משלהם, שהתחיל להיות מרכז ראשי, שם מהמאה ה-15 ועד המאה ה-16. אפשר לומר שמהמאה ה-16 ועד המאה ה-18 בערך, המרכז הזה היה מרכז עולמי לקראות. אחר כך מרכז הקראות עבר לחצי האי קרים. בקרים ניתן לומר שמרכז הקראות התקיים מהמאה ה-19 ועד תחילת המאה ה-20. באופן עקרוני, בחצי האי קרים קהילות של קראים היו קיימות גם לפני כן. אולם מקום מרכז רוחני בחצי האי קרים תפס רק במאה ה-19. אנו נדבר על העדה בחצי האי קרים בנפרד יותר מאוחר. עד כה תיארתי בקווים בסיסיים את ההיסטוריה של הקראים, איפה היו קיימות קהילות והיכן היו נמצאים מרכזים רוחניים של קראות.